כבר שש שנים שאסתי גינסבורג היא הפנים של רשת הקוסמטיקה אפריל, זמן שהוא כמו נצח בעולם הדוגמנות. זה כמו 700 שנה בשנות לקוח פרזנטורית. פשוט כיף לנו ביחד, אני אוהבת אותה מאוד, אני חושבת שהם גם אוהבים אותי. הפעם אסתי משיקה את מוצרי השיער החדשים של הרשת, ונראה שהיא די מרוצה מהתוספות החדשות לקולקציה. קודם כל, זה בכלל רעיון חדש ומדהים של אפריל להכניס מוצרי שיער שלא היו עד היום ברשת, כי למי שהיא כמוני שכל המראה שלי זה השיער, אז זה טוב לי. כי ככה עכשיו זה כמו, זה קלאב, אז אני יכולה להתחיל לקחת את עצמי יותר ברצינות. אתה יודע, בדרך כלל נשים פחות משקיעות בשיער, קצת יותר הולכות על שמפו של פנטן וזהו. אז זה כבר לא העניין של רק להתאפר, אתה יודע, צריך גם להשקיע בדברים מעבר. באיזה מוצר את משתמשת? על מה את ממליצה? את זה. אני לא יודעת איך מבטאים את זה, ואני לא רוצה להביך את עצמי. אבל אני מכירה את זה מחול כבר הרבה שנים, אז מאוד כיף שזה בא לכאן. אם כבר מדברים על להשקיע בלוק, אין מישהי שמבינה את הצורך הזה יותר ממי שרק לפני כמה חודשים יצאה מחדר הלידה. תפסתי את עצמי מהר מאוד בידיים, ומיד התחלתי לעבוד על זה. בעיקר זה עם דגש על בריאות, זה פחות עניין של לרדת במשקל או איך אני נראית. לא לחצתי את עצמי, לא אמרתי, אוקיי, אני עכשיו עוברת לאכול רק חסה, כי גם צריך אנרגיה לטפל בתינוק קטן, וזה הרבה יותר חשוב בעיניי. אבל לדעתי דווקא עצם העובדה ששחררתי את זה, וזה לא הופך להיות אישו כל כך מרכזי, עוזר. להטריף את עצמך אחרי, ואיך היא נראית אחרי לידה, וכל השאלות האלה, זה נראה לי משהו כל כך מיותר. ומה עוד מיותר? מסתבר שחופשת הלידה, שעליה היא החליטה לוותר לגמרי. אני לא עובדת במשרד מ-9-5 כל יום, סך הכל נהנית מהעבודה שלי. גם רציתי לחזור מהר אחרי, כי זה עזר לי לחזור לעצמי, ולא כל היום להתעסק ב... אתה יודע, יש לי תינוק טפו-טפו-טפו, אני אוהבת אותו מאוד, אבל אני צריכה גם את הזמן שלי בשביל לחזור לעצמי וכאילו להתפקס. אז אסתי כבר חזק בשגרה, אבל אל תצפו לראות את רפאל הקטן לידה בצילומים הבאים. סיכויים שהוא באמת יככב באיזשהו קמפיין בשנים הקרובות, אם בכלל, הוא די אפסי. למה? כי לא בא לי. כאילו, אני לא רוצה, לא יודעת. אני מפחדת עליו, אני רוצה, אני עדיין סופר מגוננת. יכול להיות שאני אשחרר עם הזמן, אבל אני עוד לא מוכנה. יש לך פה תמונה שלו בטלפון? כן, יש לי בסך הכל 7,000 בערך, 4 חודשים האחרונים. תראי לי? לא. עד לא מזמן אסתי נחשבה לאחת היריבות הגדולות של בר רפאלי. לכן ההפתעה הייתה גדולה לפני שבועיים, כשהיא הגיעה לחגיגת יום ההולדת שלה. היא הייתה יפה שזה למות. זהו, היה כיף. מה הבאת לה מתנה? אני לא יודעת. בוא נגיד שאני יודעת שהלובי אצלה בבניין היה מפוצץ במתנות, שגם למתנה שלי בקושי היה מקום. לחתונה של בר את מוזמנת? לדעתי עדיין לא התחילה להזמין אנשים. את חושבת שתהיה מוזמנת? והיא פשוט לא הזמינה אותי. אבל אין סיבה שהיא לא תזמין אותך. לא יודעת, זה לא מנומס לשאול.